הרשתות החברתיות מוצפות בפוסטים כאלה, פוסטים שתומנים בחובם, כל אחד בנפרד את סיפורי המציאות, עם מה נאלצים להתמודד חיילים בודדים. אלה חיילים שמשרתים את המדינה ונאלצים לישון על הרצפה, ממש כך. חיילים בודדים נאלצים לבקש סיוע ברשת כדי לרהט את הדירות שלהם. הגולשים, אנחנו יודעים, נרתמים לא פעם אל הפוסטים האלה ומגייסים ציוד לדירות החיילים. אבל איפה הצבא, אנחנו שואלים, ואביה ריש מאתר ערוץ 20 ריגזה כמה מהפוסטים האלה במסגרת כתבה על התופעה הזאת, ויש הרבה תגובות, אנחנו רוצים לדבר על זה עכשיו. חברת הכנסת פנינה תמנו שטה, יש עתיד, שלום לך, לילה טוב. לילה טוב. ושלום ולילה טוב גם לך, נוח אליהו אברמוביץ', שלום לך. ערב טוב. חייל בודד משוחרר, נכון? זה כמה זמן משוחרר? 31 יום. 31 יום, סופר את הימים. אם אנחנו סופרים את העומר, אז כן, סופרים גם את ימי השחרור. הבנתי. טוב, נוח, אני רוצה שתשתף אותנו קצת במציאות שאתה חווית, שאתה חווה כחייל בודד. נגיד ככה, אני זכיתי באמת בזה שאני החייל בודד הכי לא בודד בארץ, אוקיי? יש לי בני משפחה, בני דודים, אבל אני אחד מיני אלף, אוקיי? ויש כנגדי, 1,000 חיילים בודדים והרבה יותר, שפשוט אין להם את הזכויות שהיו לי, את המשפחה. מאיפה אתה, נוח? אני נולדתי בארצות הברית, בבולטימור, מרילנד. Mm-hmm. עליתי לפני 5 שנים, הגעתי לישיבה, ובישיבה שלי הגיעו 13 חבר'ה חיילים בודדים. ואיפה שירתת? אני שירתי ביחידת קשרי החוץ של זרוע היבשה. Mm-hmm. עוד דבר שלא רואים הרבה, שזה חיילים בודדים מגיעים, רוצים להילחם, כן? ואז לפעמים נתקלים בבעיות כאלה ש... רפואיות שלא הכירו לפני הצבא, לא משנה, ואז מפוצצים לנו את הבועה, ואז אנחנו יודעים לג'וב, וזה משהו ששונה לא לענייננו. מה שאני אגיד זה שיש לך 13 חבר'ה שהתגייסו מהשכבה שלי בישיבה, חיילים בודדים, אוקיי? ה-13 חבר'ה האלה הולכים ללוחמה. לא כולם דוברי עברית משותפת, לא כולם יש להם בני משפחה, לא כולם עזים מספיק, ישראלים מספיק, להסתדר פה בישראל, נגיד. חוצפנים מספיק. נגיד ככה, כן. אין להם את התעוזה הזאת, אוקיי? ואז כשמגיעים לבירוקרטיה הישראלית, והבירוקרטיה הצבאית, והמערכת הטש, ומה שלא יהיה, אז הם מתקלים בהרבה בעיות, הם לא מכירים את הזכויות שלהם מספיק. ואפילו אם הם מכירים את הזכויות שלהם, אני רוצה לתאר לך מצב, אוקיי? אבל זה רק עניין של מימוש הזכויות, נוח. כשאתה בא הביתה, אל הדירה, אל הלבד, אל החלל הריק, מה יש לך שם? נגיד ככה, יש חיילים שאין להם כלום, אוקיי? אתה מגיע הביתה בסופי שבוע, אם אתה לוחם שסוגר 17-4 בשיזפון, אתה מגיע עייף, צריך לעשות כביסה, ואין לך מכונת כביסה. אתה צריך לייבש את המדים עד יום ראשון, ואין לך איך לעשות את זה. אתה צריך להכין אוכל לשבת ולסופש. מתי יהיה לך זמן לנוח? מתי יהיה לך זמן לישון ולהינפש מהשבועות הארוכים האלה? להרגיש שבת, כמו שחיילים רוצים להרגיש. פנינה, אנחנו קצת מכירים, ואת הסתכלת על הבחור הזה בהרצה עכשיו ועם דמעות בעיניים, נכון? חד משמעית, כי אמנם לנוח יש את האומץ לבוא היום ולדבר, והוא אמר לי בדרך לכאן, אני מדבר כי היום אני משוחרר ואני רוצה לדבר בשם החברים שלי כדי שהתנאים ישתפרו. הוא דיבר על כך שיש בירוקרטיה, יש בירוקרטיה קשה גם כדי להשיג את הזכויות הבסיסיות שלהם. אדם מקבל, חייל, בודד, מקבל מפתח לדירה, אבל אם אין לו ריהוט שם, אז מה באמת מצפים ממנו? לא פלא שאנחנו פשוט נתקלים בפוסטים של חיילים שישנים על הרצפה, זה בושה וחרפה, מדובר בחיילים, באנשים עם הכי הרבה ציונות, שמגיעים לארץ, חלקם גם כאלה שגדלו בארץ, אבל אין להם עורף משפחתי, ואני חושבת שהמעט שאנחנו צריכים לתת להם, זה לא לישון על הרצפה, בטח לא ללכת לישון רעבים, אתה יודע, נוח... זהו, אנחנו אומרים לישון על הרצפה ואין להם מיטה בבית, ונוח אומר מכונת כביסה, אבל אני ראיתי פוסטים של חיילים, אומרים, אנחנו הולכים לישון רעבים, אוכל בסוף שבוע, אוכל. אתה יודע למה? בוא אני אספר לך. כי כשנותנים להם תווי קנייה, תלושים של 150 שקלים בחודש, מה אפשר לקנות ב-150 שקלים? זה פשוט שם את החייל בדילמה של אני לא כדאי לי לחיילים האלה, לחברים של נוח. קודם כל, אני חושבת שכדאי להתחיל לשמוע אותם. צריך לשבת עם החיילים הבודדים. אני חושבת שהצבא וגם שר הביטחון צריכים להרים את הכפפה הזאת, ומה שאתם חשפתם זה דבר חשוב ביותר. אני הצעתי הצעה, למשל בעניין הריהוט. כן, כל הקרדיט לאביה ריש צריך לומר מאתר ערוץ 20. אני הצעתי או לפתוח מחסן צהלי שיהיה בו ריהוט זמין כל הזמן, וכאשר יבוא חייל ויגיד את זה ואת זה אני צריך, שישנעו לו
עד לבית, כאשר הוא מקבל את המפתח, או שיתנו לו תווים לאיזה חברת ריהוט כזאת או אחרת, שיועילו בטובם. ו-150 שקלים זו בדיחה כתווי קנייה לאוכל. כולנו מבינים היום שאתה לא יכול לצאת מהסופר עם מינימום מצרכים, אם לא הוצאת 500 שקלים. כן. אני חושבת שאת החיילים האלה אסור לנו להזניח, צריך לשבת ולהקים ועדה שתבחן את הסיטואציה שלהם, ואני חושבת שנוח, אתה... לא, אז מי ועדות? צריך לעזור להם, לעזור. לא, אני שומע ועדה, אני... נכנס ללחץ. טוב, אני רוצה שנראה ביחד את התגובה של דובר צה"ל, ואני רוצה לשמוע גם את ההתייחסות שלך וגם את ההתייחסות שלך. נוח, תראו לנו בבקשה, חברים. בצה"ל משרתים כ-7,000 חיילים בודדים. לרשות החיילים עומדת מעטפת הטבות, הכוללת שי לחג, מענק חודשי, פתרונות דיור, סיוע בקניית רהיטים ומוצרים לדירה, והטבות נלוות נוספות. חייל שבוחר שלא להשתמש באלה רשאי לשכור דירה באופן עצמאי ולקבל השתתפות חודשית בשכר דירה בגובה 1,300 ש"ח. ספרו לי איזה דירה אפשר להשיג בסכום הזה. נשמח לקבל את פרטי החיילים על מנת לבדוק את הנושא לעומק ולסייע להם. כך תגובת דובר צה"ל. נוח. אני מכיר את הזכויות של החיילים הבודדים, כאילו בתור חייל בודד אני מכיר אותם. מה שאני אגיד לך זה לגור בבית חייל, לגור בקיבוץ, זה לא תמיד מרגיש כאילו ביתי. נכון, כן. אנחנו עוזבים את הבית, אנחנו עוזבים את המשפחה. אין לנו אמא, אין לנו אבא, אוקיי? ואנחנו מגיעים לבית חייל בסוף השבוע, זה לא הכי דבר שאנחנו רוצים, כן? אז לדבר על, בראש עוברי שאנחנו מציעים להם בית חייל, אוקיי, טוב, יצא, סימנתם וי. אבל עכשיו אנחנו רוצים לשכור דירה, אין זה מספיק, אוקיי? 1,300 שקל לא תמיד מספיק, ואפילו אם אז אתה מספיק עם כל מה שיש לך, כאילו לשלם את כל הדברים האלה, אז מה, אז איך אתה תאכל בסופי שבוע? איך אתה, אפילו, אני לא רוצה עכשיו לומר שאנחנו חייבים לצאת בסופי שבוע, כן? אבל כן. ליהנות קצת מהחיים, ולא להרגיש שהחובות כאילו סוגרים עלינו. שנינה, בבקשה. ביומיים האחרונים הייתה עלייה של 7% בדירות להשכרה. אז אני שואלת, ב-1,300 שקלים, מה בדיוק הם יכולים להשכיר? ברור מאליו שהם צריכים לתת מהכסף המועט שהם מקבלים, מהמענק שהם מקבלים כל חודש, תוספת לאותה שכירות. אני היום הגשתי בקשה לדיון דחוף בוועדה לחוץ וביטחון, כי אני חושבת שאין מנוס מלהסתכל עליהם בעיניים ולדאוג לכל הצרכים שלהם, כי בסוף הם ברשות צה"ל, תרתי משמע, אין להם פה הורים. חברת הכנסת פנינה תמנו שטה ונוח אליהו אברמוביץ', אני מודה מאוד לשניכם שבאתם. אנחנו מבטיחים להמשיך ללוות את הנושא הזה, ושוב תודה לאביה ריש, מאתר ערוץ 20, שהעלתה את הנושא אצלנו. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם.